בוקר טוב לכולם, תלמוד 10 ספירות, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם שהוא מספר 11 בחלק י' ד', עמודים 1000 תק י' ג', 1000 תק י' ד'. אנחנו נמצאים באות ל"ט בעמוד 1000 תק י' ב'. למדנו בשיעור הקודם שלאה מקבלת את הסודות מרחל, שמה זה הסוד? מה הסוד שהיא מגלה לה? את הכותל של אחוריים די סוד אבא. כי לאה כולה היא בחסדים מכוסים. והיא רוצה לקבל עכשיו את אור חוכמה, אבל היא לא יכולה לקבל אור חוכמה, כי צריך את יסוד אבא בשביל לקבל אור חוכמה. ולכן היא מקבלת את הסודות מבחינת רחל. הסוד זה נקרא יסוד אבא. דרכו היא תוכל לקבל חוכמה בזיווג דחצות לילה. שלמדנו שהזיווגים בלילה הם מבחינת לאה, והסיווגים ברחל הם ביום. אבל צריך הכנה. כי אם רחל תבוא ותעשה את הזיווג בלילה, אז זה לא תהיה את אותה ענווה של הכוח של לאה. ובלי ענווה, התאווה, בלי ענווה תהיה תאווה. אבל אם תהיה ענווה, אז אותה תאווה. והרצון לקבל שהוא נקרא תאווה יהפוך לאהבה. לכן צריך ענווה. מה הענווה הזאת היא? היא הענווה של לאה, שיש לה את הכוח להגיד, אני לא רוצה כלום, לי לא מגיע כלום. אני מוותרתי על כל עשיו, על כל אור של גרד החוכמה, אני רוצה להיות בבחינת חסדים. אבל אם תהיה חסדים, גם לא תקבלי את ההטבה שהבורא רצה לתת לך. אז היא מוכנה לקבל את הסוד הזה, רחל מסכימה לגלות לה את הסוד, אבל הכלים של רחל נמצאים עדיין בביאה, בבריאה יצירה ועשייה, והם לא מתוקנים. אם היא תקבל את החוכמה, אז היא ירד לקליפות. אם לא תשתמש עם הרצון לקבל, לא יגיע אור חוכמה. מה עושים? לאה משאילה את הכלים מרחל, מושכת אור חוכמה, אבל שהיא לא צריכה אותו. אז כמו שהרצון להשפיע, מושך אור חוכמה. אבל היא עושה את זה רק בינתיים, רק בלילה. לאחר מכן ביום רחל יורשת את הכלים האלו ואז היא באה לזיווג. מתי? בתפילת 18. זה מה שלמדנו בשיעור הקודם, ואנחנו נמצאים באות למתת. אומר רבי חיים ויטל, פעם אחרת שמעתי כי התת נקודות הבאים לה דרך תוספות, באים לרחל דרך תוספות, הם היורדות למטה בבריאה. אבל הנקודה השורשית, דיינו הכתר שלה, אי אפשר לה לרד בבריאה בשום אופן. למה? זה הקביעות של מלכות דאצילות. מה הקביעות שלה? שהיא לא יורדת מהמקום הזה של קבלת רק כתר, אור הנפש בכלי דכתר. אבל כן, מי עיניים, מי חוכמה במטה, נמצא אצלה בבריאה. ועל ידי הקורבנות והזמירות ותפילת יוצר ושחרית, רוצה לומר בקריאת שמע, אז אנו מעלין, נשמעות הצדיקים זה אנו, על ידי התפילה, מעלין כל ניצוצי האצילות שירדו בעולמות אלו. איזה עולמות? העולמות של הקורבנות, שהקורבנות זה כנגד עולם עשייה. והזמירות זה כנגד עולם היצירה, שזה שבח להשם. ותפילת יוצר שחרית, דהיינו תפילת שמונס, תפילת קריאת שמע, זה תפילת יוצר, זה כנגד עולם הבריאה. והשחרית, תפילת שמונס, זה כנגד הצילות. אז מעלים את ניצוצי הצילות שירדו בעולמות אלו. וגם את נקודות שלנו כבד הצילות עצמה, כמובן אצלנו גם יכולים לעלות על ידי התפילות שבבוקר. אז בהתחלה מעלים אותה, ואחר כך עושים עליהם זיווג. ואומנם, עברנו לעמוד 1000 תק"ג, ואומנם אמיתות עניין זה נתבר באורך בדורשי התפילין. בטעם, למה תפילין נוהגים ביום ולא בלילה? מה התשובה? היות וביום הוא הזמן להעלות תת בחינות של רחל שהיו נפולות בלילה בביאה. אז ביום זה הזמן להעלות אותם, בלילה לא מעלים אותם, בלילה הם נמצאים בביאה, בלילה הזיווג הוא על דבר נסתר. לכן לומדים תורת הנסתר בלילה.
כי זה בחינת לאה. ושם נדבר את טבע דורש הזה כולו, מתחילת, מתחילה עד סופו בכל דרושי הלילה. ושם הוא אמיתות עניין זה. זה מה שכתב למעלה. בואו נראה את ההסבר למטה של בעל הסולם באור פנימי. עוד למתת, אור פנימי. התת נקודות הבאים, לה, דרך תוספות, הם היורדות למטה בבריאה, אבל הנקודה השורשית, אי אפשר לרד בבריאה בשום אופן. כך כתוב למעלה, מבאר בעל הסולם. הנה כאן, אין המדובר בתת ספירות דור חוזר שהיא מקבלת מזעיר אנפין. מבחינת זיווג דעקה. זאת אומרת, היא לא מקבלת עכשיו את הספירות שלה כדי להיות עכשיו פרצוף שלם עם 10 ספירות. כי הכל מדייק ואומר תת נקודות ואינו אומר תת ספירות. למה תת נקודות? כי הם באמת לא יכולים עדיין להתחבר אליה, כי הן נמצאות בעולם בריאה, יצירה ועשייה. ולה יש רק נקודה, זה נקרא עדיין תת נקודות, כי הם עוד לא התרקמו לפרצוף יחד איתה. כי הכוונה היא, איזה תת מדובר? על עיניים ואוזן חותם פה. שאלה, למה זה נקרא תת? כי עיניים זה חוכמה, אוזן זה בינה, חותם זה זירנפין, הוא בנוי משש. ופה זה מלכות. אז זה נקרא תת שלה. המוחזרים אליה מביאה. להשלים עניין פרצופה. איך יכול להיות שיש לה תת בחינות למטה? כן, אליה. מה עצם נקודות האלה? איזה רשמות זה? איזה רשמות הקדושה, נשארות רשמות מה שנשבר? אני אגיד. או משהו אחר. בעולם הנקודות, ככה כותב לנו בעמוד 1000 תק"י בטור א' באמצע, עד אמצע תורבט, הוא מסביר לנו באמת מי זה התת ספירות הללו. והוא אומר שמלכות מצד העצם שלה בעולם הנקודים, שאת העצם אנחנו לומדים מזמן הקטנות, היא הייתה רק נקודה. לאחר שהיה גדלות, אז הנקודה הזאת התרחבה והתפשטה ל10 ספירות ונשברה. כשבאים לתקן את עולם הצילות, אז הקביעות של עולם הצילות נבנית על מה שלא נשבר, לא מהגדלות, אלא מחלוקה לחלוקה בית שזה קטנות ופנים באחור. אחור באחור ופנים באחור. שם היא הייתה רק נקודה. ואיפה התת שלה? התת שלה אחרי השבירה נמצאות בעולמות בריאה, יצירה ועשייה, ששם יש קליפות. אז שם הן נקראות רק נקודות. למה הן נקודות? כי הכלים שנמצאים שם, הם לא יכולים להעיר באמת. יש שם ניצוצים. שהניצוצין הם מהירים להם. ומה זה הניצוצין? אתה זוכר? אור זג דרשמה. אור מה? אור זג דרשמה. אור זג זה אור, איך הוא ירד לביאה? אור אב של הרשימה. אור זג דרשמה עלה לסלוט, אור אב דרשמה. נכון מאוד. אז אור הזג של הרשימה נשאר למעלה בעולם הצילות. זה רק רשימה. אור הזג של הרשימה זה האור שמאיר ברשימה, הוא נשאר למעלה בהצילות. הוא מאיר מרחוק לאור אב של הרשימה. ואור אב של הרשימה מאיר לכלים שנפלו לביאה. אז זה נקרא נהיר ודקיק. לכן הם יקרים רק נקודות. אז מי הם הנקודות האלה? זה כלים של מלכות, מחוכמה ומטה, שנמצאים בעולם בריאה, יצירה ועשייה, ועדיין לא מתחברים אליה, לרחל, ורחל נהיית רק נקודה. אלה התת תחתונות שעליהם אומר שאותם רוצים לעלות, אבל בלילה לא מעלים אותם, אלא רק ביום מעלים אותם. ובלילה הם עדיין נפולים למטה. זה הנה הוא אומר, שם משברי הכלים. עברנו לעמוד 1000 תק"י. הם משברי הכלים שבזמן שבירת הכלים, ואין להם עניין עם תת ספירות, שנותנת מזירן פן על ידי זיווג דעקה שבגופו. והנה, אלו תת הנקודות שבביאה, שהם נקראים עיניים ואחפ, הם מלובשים, בגלגלת בעיניים זה לשמות הצדיקים. מדוע? כי חבד העליון נופל תמיד למקום גלגלת בעיניים בתחתות. מכיוון שזה קדושה, רחל, אז איפה החב שלה נפולים? בגלגלת בעיניים של התחתון. מי התחתון? לשמות הצדיקים. וכל עוד שאינם
מוחזרים לבניין פרצוף דרך האל, הנה הן שבויות בין הקליפות. מי? ישראל מי שבויות בין הקליפות? נשמות צדיקים. לא. תחה פשוט. לא. אליה. גם הנקודות. מי הם? רשמות. עיניים ואחת של רחל. כן. למה גם עיניים ירדו למטה? רק אחת אמור לרדת. מכיוון שהסביר שזה לא כנגד צמצום בית, אלא כנגד מה שהיה בעולם הנקודים. בעולם הנקודים, העצם של המלכות הייתה רק נקודה. נקודה זה רק כתר. לכן היא מקבלת רק נקודה לקיום שלה. הוא לא ירדת לעיניים, כי עיניים לא היה בקטנות עולם הנקודים, והרי היא מתוקנת על פי מה שהיה בקטנות עולם הנקודים. אז לכן כל הבחינות האחרות יורדות לביאה. החלוקה הבית בפנים באחור לא היה לעיניים? לא. לזירן פינה היה עיניים במצב הזה, אבל לא לה. לכן הוא יוצא בקטנות והיא לא. היא יוצאת רק נקודה. זה נקרא וק ונקודה. זירן פין בווק בקטנות והיא נקודה. אז נראה הלאה. אז מה הוא אומר? אז אותם תת תחתונות שבויות בין הקליפות, ונמצא אתה בעת קבלת המוחין דאבא ואמא, דחצות לילה, שזה אור חוכמה, אור הבשג, שלאה קיבלה עבור רחל, שהם מבטלים לשעתם כל הפרסאות, אור הבשג. כי על כן נעשו חגד, זירן פין, לחבד. אחרי שבאור הזה, אז הייתה גדלות. אז חגת עלו לחבד, ונהי זירן פין עלו לחגת, ולאה נתארכה הציום, האצילות, וזה הייתה בעליה. נמצא שגם ההערה נתפשטה לביאה. איך מתפשטת הערת הפסג לביאה? הרי החוכמה לא יכולה לרדת למטה מפרסה. אז למה הוא כותב שנתפשטה לביאה? אז בהמשך הוא מתקן, או לא מתקן, אלא הוא מסביר מה כתוב פה, והוא כותב ממש למטה, בחמש שורות האחרונות, אומר, אני קופץ לזה ואני אחזור על זה עוד פעם אחר כך, אומר, כי הערת הפסג לא נמשכה כלל מסיום הצילות ולמטה. אז למה אמרת לי שנמשכה? אלא נמשכה רק הערת כלים דזיווג דחצות לילה. אז קודם כל, נפס דעתנו, הכללים לא נשברו. יש לנו כלל. אור, חוכמה, הגדול הזה לא יכול לרדת לעולמות ביאה, לא יכול לרדת למטה מפרסה. מה שכתוב פה שירד, לא הכוונה לכל האור שירד. מה כן ירד? אנחנו נראה בהמשך. אבל נמצא שגם הערה, ופה הוא מדייק, רק הערה, לא כל האור. רק הערה נתפשטה לביאה, לא כל האור, בהמשך נלמד איזו הערה. כי גם הפרסה דביאה מתבטלת לשעתה. ששם נמצאים המחזור למטה דזירן פין. שמזמן גדלו את הנקודים שנשברו ונפלו שם. לאן? שמה למקום ביה. אתה רואה, רואי? פה בזירן פין הוא אומר מחזהו למטה. לא גם העיניים. כי ככה היה בעולם הנקודים. הרי גם הם מתחברים להרת הזיווג דחצות לילה. ויחד עם הם מתחברים, גם אלו התת נקודות. וגלגלת בעיניים זה נשמות הצדיקים. המלבישים אותם. הוא מתחברות עם רחל לפרצוף אחד. לכאורה, איך הוא אומר שהן מתחברות? הרי מדובר פה על זיווג דחצות לילה. במצב זה רחל עוברת לבחינת נקודה. אלא שלאה מקבלת את הבחינות האלה במשמרת. לרחל, כמו אחים בכורים. אז יש שעשוע, רחל משתעשעת, הקדוש ברוך הוא משתעשע עם נשמות צדיקים בביאה. אומר, כן, משתעשע איתם, אבל בביאה, לא באצילות. והיא משגת עשרה הכלים שלו, ונמנה פרצופה בשלמות גם היא. זה סוד השעשועים של רחל בנשמות הצדיקים. שאתה בחצות הלילה קנתה אותם.
והוציא אותה מבין הקליפות ונתחבור לנאי שלה כמבואר כשהיא עדיין בביאה. מי זה המוכין דחצות לילה? זה בחינת השלמת כלים. זה נקרא גרד רוח, או נקרא גם בשם מוכין דבק. מה זה מוכין דבק? מוכין שבאות לעלות את הבק. שזה להשלמת כלים. השלמת כלים זה יצירת ההשתוקקות. יצירת ההשתוקקות זה לצורך הזיווג ביום. מתי יהיה הזיווג ביום? בתפילת 18. בלילה עושים את ההכנה לזיווג ביום. כי בזמן ההסתרה של האדם שנקרא לילה, אז הוא מייצר את האמון שלו, את האמונה, אם הוא עוזב את הדבר החיצוני ובא למקום הנסתר. לכן מועיל הזיווג הזה של חצות לילה רק לכלי ורוחה. כלי זה נהי דגדלות שמשיגים. ורוחה זה בחינת הגר דרוח שמקבלים אז. אז בקיצור, מה שעושים בלילה זה רק מכינים את הזיווג ליום. ועל ידי זה שקיבלו והשתעשו לשמור צדיקים, אז אמנם לא יכול להשתמש, אבל אפילו בביאה יש ביאה דקדושה וביאה דתומה. מוציאים את הרצונות של רחל משליטת הקליפות. עוד לא עולים לאצילות, אבל מוציאים אותם משליטת הקליפות. ונתחברו לנאי שלה כמבואר. אמנם לפי זה נמצא שגם המחזה הוא למטה דזירנפין, שמזמן הנקודים נתחברו לפרצופו, כמו בית שהיה בית גדוד הנקודים מזמן השבירה. שזה נבחן למטה רגלין ברגלין. אבל אם אתה אומר לי שגם החאפ של זירנפין נתחברו, אז מה זה מטה רגלין ברגלין? שרגלי הצילות ורגלי אדם קדמון, הם נתפשטו יחד. אז הוא אומר, זה לא קורה, עד גמר תיקון. אז איך אתה אומר לי שזה קרה עכשיו בזיווג דחצות לילה? אמנם העניין הוא כי הרת אבסג לא נמשכה כלל מסיום הצילות ולמטה. אלא שנמשכה רק הרת כלים, זה זיווג דחצות לילה מזיר אנפין ולאה. שעל ידי פגיעת הפרסה, יכולה לעבור רק הערת כלים לביאה, ולא רוד לגדלות. ומכוח זה נתקנו העיניים והחפ שלקטה לרחל מבין הקליפות. אם ישמעו את הצדיקים, הדבוקות בהם. במי דבוקות נשמעות צדיקים? לא באחב, דרחל, בתת תחתונות דרחל. בתת נקודות של רחל. למה הם נקראים נקודות? כי הם נמצאים בקליפות. הם עוד לא ממש מבחינתם. שהם מלובשים בנשמעות צדיקים. יוצא שכאשר היא תעלה את האחב שלה, או את כל העיניים והחב, אז יעלו גם לשמור את הצדיקים. ככה היא שומרת עליהם בגלות במצב של קדושה. אמנם מאורות האצילות אינם יכולים לקבל אותם לשמור את הצדיקים בלילה. למה? למה? כי הם קשורים לרחל, ורחל נמצאת בביאה במצב הזה. נכון. כי היא נמצאת בביאה, אז שיקבלו את האור. אור הפסק לא יכול לרדת למקום ביאה. זו התשובה. באופן שעל ידי זיווג דחצות לילה, יצא לזירן פין פרצוף שלם מבחינת מוכין דחיה, מערך הכלים. שערי חגת נעשו לחבד ונעידי הצילות נעשו לחגת עד החזה. ועלו לו נהי חדשים, יחזהו למטה מביאה. שעליהם מלבישים גם תת הנקודות, דנו כבר. אם ישמעו צדיקים כמבואר. אמנם, מצד האורות דמוכין אלו, אין לו, אלא בחינת דבק. אז יש לו השלמת כלים, אבל אין לו אורות. כי האורות אינם נמשכים לתוך אלו נאי החדשים שקנה הזעיר אנפין, כל עוד שהם בביאה. למה? כי אור לא יכול להימשך למקום ביאה. אז יש לו השתוקקות, יש לו השלמת כלים, אבל אור לא יכול להתקבל עדיין. למה? כי צריכים לעלות להצילות קודם. ואם כך, כלפי האורות הוא עדיין חסר נאי דכלים.
וכיוון שכן, הוא גם חסר גר דאורות, ששופכים בין כלים לאורות. אבל כן, כל המוכן האלו, דחצות לילה, אינם נבחנים אלא לבק. כלומר, למוכין דבק. מוכין להשלמת כלים. הנקראים גר דרוח. שום איתם חיסרוני, שהם הכלים נמצאים עוד בביאה. תודה. ובזה תבין ביותר מה שכותב הרב לעיל במוחין דבק. אשר חגת נהי מתחלקים לשישה שלישים. ודלת שלישים נוטלים חגת, בית שלישים נשארים בני. כי בית שלישים שנטלו חבד, בית שלישים שנטלו חגת, אינם נשארים רק לבחינת חגת בלבד. כי חבד עדיין אינם יכולים לקבל גר שלהם. רוצה לומר שבמצב הזה גם החבד מקבלים את אור החגת. וגם החגת מקבלים את אור החגת. למה? כי למרות שיש כלים, עדיין לא מקבלים את האורות בכלים. לפני שנהיה חדשים, עוד לא נתעלו מביאה. בזיווג הזה זה השלמת כלים. אלא אחר כך ביום, שנעשה זיווג חדש, נזירה אנפין ורחל. אז אם נסכם את מה שהוא אמר לנו באות הזאת, כי זה כתוב בהרבה מילים, אבל הרעיון הוא רעיון לא כל כך מסובך. הוא אומר, אומר כך, אם עולם הצילות מתפשט עד הפרסה, עליו מלמישים כמובן אבא ואמא, ויסות, ומטבור ולמטה מלבישים זון. זון שם זירנפין ומלכות. מלכות היא רק נקודה. לזירנפין יש גלגל תווה עיניים, והחב שלו נמצאים למטה. ותחתונות עיניים ואוזן חותם פה נמצאות למטה. וגם גלגל תווה עיניים של נשמות הצדיקים. אז הוא אומר שהם נמצאים למטה מהפרסה. מה זה למטה? במקומות של בריאה, יצירה ועשייה. כל המקום הזה למעלה הוא עולם הצילות. כדי לקבל אור, מגיע אור הבשג. אור גדול של אור הבשג. הוא לא יכול לרדת למטה מפרסה. הוא לא יכול להאיר למטה לעיניים אוזן חותם פה של המלכות כדי שהיא תעלה אותם. אז הן נקראות רק נקודות. למה? כי הם באים משבירת הכלים. משבירת הכלים הן נקראות רק נקודות, כי הם לא יכולים לקבל אור. אין להם שום נפח דקדושה שיקבלו בהם אור. אז הם ירדו למטה. אז אומר, עכשיו אנחנו מדברים על זיווג דחצות לילה. בזיווג של חצות לילה, מזדווגים אור הבשג, ויורד הערה למטה. יורד הערה שנקראת אור הבשג, מה התפקיד שלו? השלמת כלים. האור הזה לא יכול להתקבל במדרגה, והוא גם מאיר רק הערה למטה. לא, האור הזה לא יכול לרדת למטה. כי אם היה יורד למטה, אז הפרסה הזאת היא, הייתה צריכה לרדת עד תחתית עולם עשייה. וזה נקרא מעתי רגלין ברגלין. זה יקרה רק בגמר תיקון. אז לכאורה הם מקבלים הערה ויוצאים מהקליפות. כי פה יש קליפות. אז כשאין אור הבשג, אז הם נתונים לקליפות. כשמגיע אור הבשג, תודה רבה. כשמגיע אור הבשג, אז הם מוציא אותם מהקליפות, הם יכולים לשמש ככלים,
אבל לא לקבלת תורות. למה לא לקבלת תורות? כי מדובר על אור חוכמה. למה לא יכולים לקבל אור חוכמה, ישראל? דוד, אתה יכול לראות את המיקרופון. שלא תהיה שבירה, את גמר תיקון, אז יש שמירה שהם לא יכולים לקבל שם אור חוכמה. מה שומר? הפרסה. הפרסה. בעולם הנקודים באמת כשבאו לקבל את האור הזה, אז הוריד את הפרסה והתקבל אור למטה והיה שבירה. היה פה חיזוק הפרסה בעולם הצילות, והפרסה שומרת שהאור לא ירד למטה. אבל הערה מזה יש למטה שמאפשרת אותה הערה של חצות לילה, כשנשמות הצדיקים באים ולומדים את תורת הנסתר ועושים עבודה של אמונה בלילה, ולילה זה כל פעם, כל פעם כשאתה מרגיש רצון, אבל אתה לא מקבל עליו אור. זה הסתרה. מה מוסתר? טובו של השם מוסתר. כי מה טובו של השם? שייתן לי את הערה, שיהיה לי כיף בחיים. אבל לא כיף לי עכשיו. קרה משהו שאני סוער, שלא כיף לי. האם אתה עושה פה עבודה של הנסתר? אתה בא למקום הנסתר ואתה אומר, אני בענבה, לא מגיע לי כלום. אני כמו לאה אימנו, כמו אברהם אבינו, לא מגיע לי. אני באתי פה לעשות עבודה. אז אם אתה נמצא בענבה, אז אתה מקבל יראת השם, כי עקב ענבה יראת השם. ואז יש כוח להוציא, לצאת מהקליפה, אבל עדיין לא לקבל אור. זה המצב של הלילה. ואז יש שעשוע עם נשמות הצדיקים של רחל, ומהו השעשוע? התעוררות ההשתוקקות לקשר עם השם. שמן מייצר את ההשתוקקות לקשר השם? אמון, אמונה. המוכנות לשלם, המוכנות לוותר על העצמיות. זה לוותר על הקליפה. זה נותן את הכוח. אם בן אדם לא רוצה לשלם, לוותר על הקליפה, והוא צועק ואומר, אבל מגיע לי, אז הוא יישאר בתוך הקליפה. אז גם השתוקקות, גם אמונה לא יהיה לו. ולכן בלילה מה צריך לעשות? לצאת מהשליטה של הקליפה, זה מה שעושים. ומה מוציא את השליטה מהקליפה? אמונה. אבל לא, אתה לא מקבל. זה קצת כמו ללכת במדבר. ואם מי שהולך במדבר, לא טוב שיגיד, ניתן ראש לשוב לקליפות, למצרים. אלא מה יעשה? יישאר באמונה. אם לא, יבואו קברות התאווה, יבואו המרגלים, יבואו חטאים. אז מה שמקבלים בלילה זה השלמת כלים. השלמת כלים עדיין לא קבלת תורות. ביום עולים לבעלה ומקבלים באצילות, בתפילת 18, את האור. איך מעלים אותם למעלה? מה התהליך של העלה למעלה? על ידי התפילה, קורבנות, זמירות וברכת וקריאת שמע. עכשיו הרב דיבר זה רק על ההערה של השלמת כלים שנמשכת לביאה? כן. וההערה הזאת נמשכת רק לצדיקים או רק נמשכת לכל המציאות, לכל כל יושבי תבל? רק, מה זה נמשכת? זה לא משהו פיזי. נמשכת זה... נמשכת זה מי שיכול להרגיש, מי שמכין כלי להרגיש את ההערה הזאת ירגיש אותה. כי היא נמשכת. אבל אנחנו מדברים תמיד מהתפעלות המקבל. רק נשמעות צדיקים יכולים להתפעל מזה. אז זו הערה של חיסרון, שמה היא אומרת? מה אומר הרגש החיסרון הזה? של מה? הרגש חיסרון שלו? הרי זו הערה של השלמת כלים. אז אם זו הערה של השלמת כלים, אני מבין שזה מאיר לי חיסרון, זה לא מאיר לי אור. זה מאיר לי שאני רוצה קשר עם השם. אוקיי. זה נקרא אור הדבקות. אני רוצה דבקות עם השם, אפילו שאין לי אור. אני לא רוצה את הדבקות, זה כמו בשעת צמצום, מסתלק האור ואני רוצה קשר עם השם. אני לא מוותר על הקשר עם השם בגלל שאין לי אור. אני לא אומר, רק אם הוא נותן לי את האור וטוב לי ונחמד לי ונעים לי, אז אני רוצה את הקשר עם השם. גם כשלא קיבלתי את האור, אני מוכן לעשות הכל ולבוא רק לתורת הנסתר בלילה שמאפשרת לי את קבלת האור. כל העולם הזה, כל העולם הזה הוא עולם חשוך, הוא עולם של לילה. לכן כל העולם הזה אני חייב לבוא למשהו נסתר מהעולם הזה, לא לפי חוקי העולם הזה. חוקי העולם הזה רק באים ואומרים לי, בוא תקבל את האור בעולם הזה. אבל האור בעולם הזה ממילא הולך לקליפות. אז אני לא רוצה ללכת לקליפות. אז כדי לצאת מהקליפה של תפיסת העולם הזה, אז מה עושים? מקבלים את אור הבשג והערה ממנו בנסתר. ואז מתעוררת השתוקקות לקשר עם השם. על ידי לכן תורת הנסתר מתעוררת ההשתוקקות לקשר עם השם, ולקבל את האור זה יהיה בגאולה.
ומחכים לגאולה, מחכים ליום, שיום זה נקרא כמו גאולה. אז בכל מקרה שאתה פוגש בחיים יש את אותו סדר. פגשת במקרה, המקרה זה מצב של חושך, כי במקרה אי אפשר לקבל. אבל אם אתה הולך לנסתר שבמקרה, אתה מחפש את מה שמעבר למקרה במקרה הזה, אז יוצא לך השתקות לקשר. אחר כך כשיהיה גילוי, אז תוכל גם לייצר את האור בקשר. שואל אילן, אור חוכמה לא מתפשט בגלל הפרסה? מה לגבי אור חסדים? יכול להתפשט למטה מפרסה? תשובה, כן. אין צמצום על אור חסדים, זה לא בעיה. אבל אז זה לא מעורר את המלכות. כי בא, מגיע לאור חסדים, זה לא מה שהיא רוצה. היא רוצה אור חוכמה, זה התפקיד שלה. לכן הנסירה היא רק במדרגת חוכמה ולא במדרגת חסדים. שואלים מה ההבדל בין השעשוע בביאה לבין האור אב סייג באצילות. אור אב סייג באצילות נותן השלמת כלים. לא צריך שעשוע, הוא נותן השלמת כלים ואפשר לקבל שמורות. אבל בביאה זה רק שעשוע שמעורר את ההשתוקקות ואת האמונה. הפסג הזה, איך הוא מאיר את זירן, את זירן בין הצילות, לא הבנתי, אבל אנחנו שלא נמצאים בביאה, אז כשמגיע אור הפסג, הם כן עולים להצילות? לא, הם עדיין נשארים בביאה. אז מה עושה השלמת כלים בהצילות? למה היא מועילה? רק לאבא ואמא. הוא נמצא כבר בהשלמת כלים של נשמה. אוקיי. אז עכשיו אנחנו צריכים לקרוא את מ"ב למטה, אבל קודם נקרא, למדנו ל"ט למעלה, נקרא ממ"ם עד מ"ב, ואז נקרא למטה את מ"ב. אז אני קורא אות מ"ם למעלה. ונחזור לעניין הראשון. כי בעת חצות לילה חוזרת לאה פנים בפנים להזדווג עם יעקב. זיווג לצורך השלמת כלים. וקומתה בכל אורך זירנפין. ואומנם רחל, בעת ההיא בחצות לילה, נגמר עניין התמעט אותה, דהיינו ירידת העיניים והחף שלה לביאה. עד שנשארה בסוד נקודה. נקודה אחת. ורגלי לאה דחו אותה. למה? כי הם תפסו את המקום הזה. והוכרחה להיכנס ולרד למטה בעולם הבריאה. כי לאה תפסה את כל המקום של הזירנפין. אז אין, היא לא נמצאת בזירנפין. וזה כאילו דוחק את רחל לבוא למקום ביאה. ונודע, כי מדור הנשמות הוא בעולם הבריאה. הנשמות בבריאה של המלאכים ביצירה ושל האופנים בעולם עשייה. אפשר להסתכל על זה בתשובה קופסה מחלף. כשהם עולים לאצילות, אז כל אחד מקבל מבחינה שכנגדו. מבחינת הנשמות שבאים מעולם הבריאה, מקבלים מבחינת גר. המלאכים שהם עולם היצירה מקבלים מבחינת רוח. שזה כל השלמות שלהם. מבחינת האופנים בעולם עשייה, מקבלים רק מבחינת נפש. למה? כי הם לא חסרים יותר מזה, זה מה שהם צריכים. אז כל אחד מקבל בהתאם למדרגתו. רגלי לאה, אז עוד פעם, ונודע כי מדור הנשמות הוא בעולם הבריאה. מה נקרא? כיסא הכבוד. והוא נקרא גם גן עדן העליון, כשבבריאה הוא נקרא גן עדן העליון, אחר כך בית עלייה הוא יעלה גן עדן העליון למקום בריאה, למקום בינה דאצילות. כמבואר אצלנו בדרוש חטא אדם הראשון. כי גן עדן העליון באצילות הוא כנגד עולם הבריאה, אז יהיה בריאה דה אצילות. שהיא בינה גן עליון. למה נקראת גן? גן זה מלכות. אבל זה נקרא מלכות שעלתה לבינה ועשתה חיסרון גם בבינה, זה נקרא גן עדן העליון. בסוד נקודת יסוד שבה, וגן עדן התחתון הוא בעשייה, בנקודת יסוד דה מלכות. שהוא כנגד עולם עשייה, אבל כנגד שלו בעולם אצילות הוא מלכות דה אצילות. עוד באמת, וזה סוד מה שאמרו רבותינו ז"ל, שבחצות לילה נכנס הקדוש ברוך הוא
בגן עדן להשתעשע שם בנשמות הצדיקים. באיזה גן עדן? בבריאה. שהוא כנגד בינה דאצילות מטרם עלייתה. איך קוראים לזה? שהוא בא להשתעשע עם נשמות הצדיקים, זה נקרא חיזור. ככה מחזרים. בחיזור אין עדיין את הזיווג. אבל מה עושה החיזור? השתוקקות לזיווג. לכן זה נקרא זיווג בחצות לילה כמו חיזור. והוא מבחינת נקודה שורשית של רחל, שאין לה זיווג. אמנם, ירדה אל הבריאה, שם השתעשע בנשמותיהם של צדיקים. אוקיי, בואו נראה מבית למטה. זה סוד מה שאמרו רבותינו ז"ל, הרגע קראנו את זה למעלה, דהיינו. כמבואר, מסביר בעל הסולם, שעל ידי מוחין דחצות לילה, משתלמים הכלים כולם, דזירא אנפין ורחל עד לביאה. שהחגה דזירא אנפין נעשו לחב"ד. ונהי לחגת. ומפרסה ולמטה לנהי חדשים. שעדיין לא מקבלים את האור שלהם, אלא רק שעשוע. מה זה שעשוע? הכנה והשלמת כלים לצורך הזיווג ביום. ונמצאת הנוקבה, רחל, מלכות של חזיר למטה דזירא אנפין, הנאחזת אתה רק בנקודת הסיום דזירא אנפין דאצילות. דהיינו בנקודת החזה דכלים, ונקודת עטרת יסוד האורות. שהיא נמצאת מבחינת הפרסה ממש, נמצאת כנקודה בקצה הצילות. וגם תת הנקודות שלה, שהן עיניים ואחר שהיו בקליפות, מתעלים אתה מהערת הזיווג, מתעלים אתה, ממה הם מתעלים? מהערת הזיווג, דזירא אנפין ולאה. ומתחברים לפרצופה. וממילא גם נשמות צדיקים שהיו דבוקים עם אחר דנוקווה עולים גם כן ומתחברים לנהי דנוקווה. ועל כן נבחן שהנקודה השורשית, מי זה הנקודה השורשית? אותה נקודה דרחל שנשארה באצילות, שזכתה אתה להוציא את הנקודות שלה ונשמות הצדיקים, שזכתה להוציא אותם, הכוונה להוציא אותם מהקליפות. לבחינת קדושה, אבל עדיין בביאה, ונשמות הצדיקים גם יצאו יחד עם הביאה הזה כי הם תמונים בהם כמו אחים בכורים, אז היא משתעשעת עמהם מאוד, שהוציאה אותם ממקום הטומאה והביאם למקום הקדושה, וזה השעשוע. זאת אומרת, למה קם אדם ללמוד תורה בלילה כדי לעשות זיווג דחצות לילה שנמשך עד עלות השחר? למה עושה זה? למה? בחינת שעשוע, זאת אומרת, להוציא את הבחינות שנמצאים בקליפות? נכון, שעשוע זה לא שעשוע של טלוויזיה, זה לא בידור, השעשוע זה הערה לגוף. מה ההערה הזאת לגוף עושה בשעשוע? לצאת מהקליפה, מתפיסת הקליפה. וכבר ידעת שגם אני דזירא אנפין שבביאה מתחברים גם כן לזירא אנפין ונשלמים מבחינת הכלים. זאת אומרת, זירא אנפין נקרא הקדוש ברוך הוא. זה שכתוב שהקדוש ברוך הוא נכנס בגן עדן, השתעשע עם נשמות צדיקים. דוד, איפה הוא נכנס? באיזה גן עדן? איפה? מיקרופון. כן. תחתון. תחתון, איפה הוא נמצא? מלכות דאצילות. לא. כנגד עשייה. לא. גן עדן תחתון? כן. מלכות דאצילות, סיום אצילות. נכנס בגן עדן, הוא לא כתוב גן עדן בתחתון, נכנס בגן עדן.
בבריאה, יצירה ועשייה. הוא נכנס בגן עדן כדי להשתעשע עם הצדיקים. אז בואו נעשה סיכום של מה שלמדנו היום. אז מה למדנו היום? נעשה סיכום. למדנו שלאה באה ועושה את הזיווג בלילה בשביל רחל. רחל לא יכולה לעשות את הזיווג בלילה כי צריך לקבל אור הפסג. ואם יתקבל אור הפסג, אז האור הזה ילך לקליפה. אז אסור לה לעשות את הזיווג הזה כי היא קטנה. וקטנה היא לא ראויה לזיווג. לאה היא גדולה, ולכן לאה ראויה לזיווג. אבל מצד שני היא רק חסדים, לאה. היא כל כולה התמסרה רק להיות מבחינת חסדים מחוסים. והיא מבחינת מנולה, סוגרת פתחיה, היא כמו נזירה. אז לאה הייתה כמו נזירה, ורחל הייתה קטנה. אז מה עושים? אומרת הנזירה, אני מוכנה לוותר על נזירותי, ולקבל את הסודות מרחל, מה זה סוד הזיווג? כי רחל לא יכולה, היא קטנה. ואני נזירה, אז אני אקבל, אבל אני אעשה את זה לא בשבילי, אלא בשביל רחל. ואז היא מקבלת את הסוד הזה של יסוד האבא, והיא באה להזדווג עם יעקב בחצות לילה. הזיווג הזה של חצות לילה הוא הבחינה שעליה אנחנו מדברים. מה קרה בזיווג הזה של חצות לילה? או מה קרה בזיווג של חצות לילה שנמשך עד עלות השחר? אז הזיווג הזה הוא נועד לעורר את נשמות הצדיקים ואת הכלים של רחל להשתעשע עם הקדוש ברוך הוא. איפה? בעולם בריאה, יצירה ועשייה. אז למה נועד הזיווג הזה? מה נותן הכוח של הזיווג הזה של חצות לילה? זיווג של חצות לילה מאפשר שאור הפסג ירד, הוא לא יכול לרדת לביאה, אבל הוא נותן הערה למקום ביאה, ועל ידי ההערה הזאת יוצאים כל הבחינות האלה של המלכות, ונשמות צדיקים, והחף של זעיר אנפין, יוצאים משליטת הקליפות. איך? על מה באה הקליפה? על הענן גדול רוח שערה ויש מתלקחת, שיש בקליפה, יש ייאוש, יש שערות נפש. למה? כי קורה בחיצוניות דברים לא כפי שאנחנו רוצים. למה? כי הקליפה משתלטת. מה קרה בסך הכל? קרה דבר חיצוני, ואתה צריך לבוא לנקודה הפנימית של אותו דבר. האור הפסג מאפשר לך לצאת מהקליפה. לצאת מהתפיסה הזאת של הקליפות. איך? על ידי תורת הנסתר, פתאום הרגע. לא מדובר בכלל בחוקי הארץ, לא מדובר בחוקי הגוף. אתה צריך לצאת מעבר לתפיסה של זמן ומקום. איך אני אדע? מה החוקים שם? תלמד, תורת הנסתר. בתורת הקבלה כתוב החוקים שמעבר לזמן ומקום. אז אם אתה יוצא מעבר לזמן ומקום, אז הבדיקה שלך היא לא במסגרת זמן ומקום. אגב, ככה זה כל התורה כולה. למה בן אדם בעולם הזה צריך לקיים תורה? אם אתה בא לבדוק את התורה דרך הקליפה, אז הוא אומר, רגע, התורה לא מסתדר לי. בשביל מה אני צריך לשמור שבת? בשבת אני יכול לרד לקניון, לקנות דברים, יש לי זמן. זה הרבה יותר נוח. למה לא לפעול את רצון הגוף? אני אקח את הג'יפ, ילך, ייסע לים, אקח את האופנוע, ייסע בדיונות, יהיה לי כיף. מה הבעיה? למה לא לעשות את זה? מה, אני צריך לסבול בחיים? אומרים לו, לא. אתה לא צריך לסבול, אבל מה שאתה צריך לעשות, זה אם אתה רוצה את האור האמיתי ולתקן את עצמך, אתה צריך לצאת מתפיסת הגוף. אז תפעל לפי תפיסת הנשמה. תבוא ותפעל את תפיסת הנשמה, וככה תוכל לצאת. ולצאת מהתפיסה של הגוף, אומר, תניח תפילין, תשמור שבת, אומר, אבל איך זה מועיל לי לגוף? זה לא המחשבה איך זה מועיל לי לגוף, להפך. אתה אומר, אני לא רוצה להתחשב בתועלת של הגוף, אני רוצה להתחשב בתועלת של הנשמה.
וזה הזיווג של חצות לילה. זיווג של חצות לילה צריך להכניס אותך לנסתר של החיים. דיינו להתחיל לחיות את חוקי הנשמה. וזה הזיווג של חצות לילה, מצד החוכמה, הוא בא להאיר, להאיר בהערה למקום בריאה יצירה בעשייה, כדי להוציא מהקליפות את הספירות של המלכות, שנקראים נקודות. למה נקודות? כי הם עוד לא באו לידי קיום של ספירה כדי להיות כלים. אז הם נקראים רק נקודות כי הם נמצאים בביאה, על שם מה הם נקראים נקודות? על שם זה שהיא נשארה למעלה כנקודה, ולמטה לא היה להם קיום, אלא רק מתוך הנקודה הזאת שהיא שולטת עליהם, אז כולם נקראים כמו הנקודה, כי היא הכתר שלהם. כשהיא תעלה למעלה ולא תהיה נקודה, אלא תהיה כלי ממש, אז גם כולם יקראו כלים. אז לכן הם נקראים נקודות כרגע. אז הנקודות האלה של עיניים, אוזן, חותם פה, של מלכות, שנשמות צדיקות מתלבשות בעיניים, בעיניים והחרב של מלכות, כולם נתונים לקליפה. אבל בזכות ההערה הזאת, בזכות שבן אדם בא לנסתר, בזכות שקיים נשמות צדיקים בלילה ללמוד תורה, את תורת הנסתר, אז זה מעלה, מוציא את כל הבחינות הללו של נשמות צדיקים, של עיניים אוזן חותם פה של מלכות, והחרב של זירם שנקרא הקדוש ברוך הוא, מוציא אותם מתפיסת הקליפות. זה התפקיד של הנסתר. התפקיד של הנסתר בהתחלה הוא לא לתת את התענוג והאור. לא להגיד, וואו, איזה כיף ללמוד תורת קבלה. זה לא בגלל הכיף עושים את זה. למה עושים את זה? כדי לצאת מתפיסת הקליפות קודם. יש חוקים רוחניים, יש חוקי נשמה. זה לא החוקים של הגוף. אז אל תלמד את הנסתר כדי שבגוף יהיה יותר טוב. זה לא המטרה, להפך. זה לצאת מחוקי הגוף. זה לצאת מהקליפה. ואז ביום, אנחנו נעשה זיווג, עוד לא למדנו על הזיווגים ביום, שמעלים אותם למעלה לציוד ומקבלים הערה בתפילת 18 שביום. אז כל מה שלמדנו היום, זה שהזיווג הבשג לא יורד למטה, אבל כן מאיר למלכות, לספירות שלה, לתת תחתונות שלה, כדי שיצאו מהקליפות, שמות צדיקים שתמונים בהם, גם יוצאים מהקליפות, וכל זה על ידי הכוח הזה של הנסתר. אפשר להסביר הרבה את ההבדלים פה בין המצויות האלה, מה זה נקרא חב דזירנפי שנמצא בקליפה? מה ההשלכה של זה? מה ההשלכה של תת תחתון של מלכות ומה ההשלכה של שמות צדיקים? שמות צדיקים פחות את זה הוא למד בעמוד א' תו קופיות בתור א', נסתכל שם באמצע, הוא אומר מאיפה בכלל נלקח כל המציאות הזאת? אומר מעולם הניקודים. בעולם הניקודים ממצב א', מהבחנה א' והבחנה ב', הוא אומר, שמה היה קטנות בזירנפין, והחב שלו היו נפלולים בביאה, אי אפשר להשתמש בהם, והיא, מלכות הייתה נקודה. זה המצב פה. בגדלות, אז הוא השתמש בהחב שלו, והיא בתי תחתונות שלה, והייתה שבירה. אז כל הבחינות האלה, כשחזרו אחר כך חזרה לקטנות, והוציאו את באצילות, על סמך חלוקה א' וחלוקה ב' במצב הקטנות, אז אותו דבר נהיה, כמו שהיה בקטנות בעולם הניקודים, שלא משתמשים לא בתי תחתונות שלה ולא באחב שלו. מה זה אומר לנו, כאילו מה השלכה הנפשית יותר, מה זה נקרא אחב דזירנפין שנמצא בפיר? אחב דזירנפין זה אומר שהקדוש ברוך הוא קטן בעינינו. והתי תחתונות של המלכות שאנחנו רואים ביחד, בשכינה הקדושה, את היחד אנחנו רואים רק כנקודה. אנחנו לא מרגישים אותה בכלל, יודעים שזה קיים היחד. אומר, כן, אני יודע שאני אוהב ואני ביחד, אבל לא מרגיש את זה. זה רק נקודה. ואז איך תופסים את היחד? רק כקליפה. ואיך תופסים את הקדוש ברוך הוא? רק כקטן. ואם אתה מדבר על גדלות של הקדוש ברוך הוא, מה זה הגדלות? שהוא נותן לי את ההטבה, זה אני מבין רק לקליפה, רק אם הוא נותן לי תענוג למה שאני רוצה. נותן לי בריאות, פרנסה, בית טוב, שאני אנצח את הערבים, שאני אקבל מכונית יפה, שגלגלי המגנזיום לא יתלכלכו מהבוץ. בשביל זה רוצים את הבורא. כך רוצים את הבורא בעולמות ביאה כשתמונים בקליפה. אז מה הולכים? צועקים, תתה, תן לי אור, הגלגלי מגנזיום יתלכלכו לי היום. על זה אנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא. זה כשלומדים את התורה רק בחיצוניות, וחושבים שהבורא נשאר קטן, והחב שלו, שזה הגדלות שלו, זה נתינת ההטבה,
היא באה לתת לי רק את האור לעולם הגשמי שלי. אז מה לומדים? יפו עסקים גדולים בגמר תיקון, יהיה בטיחים טעימים, זה יהיה גמר תיקון לגוף, כן? רציתי לשאול לגבי ההתפשטות של האור הפסג שלא יורד מתחת לפרסה. שהרי בעולם הניקודי למדנו שמגיע האור הפסג, הוא מוריד את הטעם בעיניים לפה, ואז הוא כן מעיל על האחת כביכול. פה אנחנו רואים שהאחת לא מתצרף אליו לאחת. מה ההבדל בעולם הניקודי לפה? בעולם הניקודים שלי... רק כשהוא מעלה בעלייה, הוא כביכול לאחת עולה, אבל פה זה מתבצע באופן אוטומטי שהאור הפסג מגיע. נכון. נכון, אתה אומר, יפה מאוד, אבל שם בעולם הניקודים לא היה חיזוק לפרסה. פה בעולם הצילות נעשה חיזוק ונעשו תיקונים לפרסה. שתי תיקונים עיקריים נעשו לפרסה, שמלכות נגנזה ברדלה, והיה גם תיקון של גניזו, נקרא גניזו דאבא ואמא, שזה נעשה עוד בריחן פינדה הצילות, שלא לא נשתמש במלכות בביאה, ולא נשתמש בגרדי חוכמה, וכשהגיע גרדי חוכמה, יהיה לנו את הכוח לדחות את זה. לכן זה היה חיזוק לפרסה. בעולם הניקודים לא היה חיזוק לפרסה. אז כשבא אור הפסג, אז הוא לא הכיר, הוא לא ידע מה זה החב דעלייה. הוא ידע או קטנות, או גדלות של צמצום א'. אז הוא ראית אור הפסג, בא לקבל אור, ונשבר. פה אומר, אני לא רוצה לשבר. שוב, אני מחזק את הפרסה, יש לי שמירה, אני לא מקבל למטה בכלל את אור הפסג. אז התשובה היא חיזוק הפרסה שהיה. לומדים את זה בחלק ח'. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, בשיעור הקודם למדנו שלאה היא זו שעושה את הזיווג דחצות לילה, היות ורחל קטנה ואינה יכולה לעשות זיווג. אולם לאה היא רק חסדים, אז איך תעשה זיווג על חוכמה? אלא שמקבלת את הסודות, שזה אחוריים די יסוד דאבא, מרחל, ולכן יכולה לעשות זיווג. נקודה הבאה. הזיווג של לאה, שיש בה ענווה גדולה, שהיא יודעת שלא מגיע לה כלום, עושה את הזיווג עבור רחל. שהוא הכתוב, עקב ענווה, יראת השם. וזה מלמד אותנו שרק הענווה יכולה להביא לאהבה. נקודה הבאה. הזיווג דחצות לילה שעושה לאה אינו יכול לרד למטה מפרסה, אולם מאיר הערה מרחוק למקום ביה. נקודה הבאה. הערה זו מאפשרת לתת תחתונות דנוקווה, תת תחתונות דרחל, תכתוב לו דנוקווה, ולאחפ דזיר אמפין, ולנשמות הצדיקים, לצאת משליטת הקליפות. נקודה הבאה. מה? לצאת משליטת הקליפות. נקודה הבאה. זיווג דחצות לילה הוא השעשוע של הקדוש ברוך הוא עם נשמות הצדיקים שנמצאות בגן עדן שנמצא בעולם הבריאה, וזאת על ידי שמקבלים הערה מהנסתר, שהיא הערת הזיווג דלאה שמתפשט למטה מפרסה. לא שמתפשט, שמאיר למטה מפרסה.
הנקודה הבאה. זיווג זה נועד להיות סוג של חיזור, אבל עדיין לא זיווג. שרק ביום תהיה השלמת כלים של רחל על ידי התפילה, של הקורבנות, הזמירות וקריאת שמעה, עד שיוכלו לבוא לזיווג בתפילת 18. ועל זה נלמד בהמשך. עד כאן היום, תודה רבה.